הלו, יש שם! אני רואה שם מישהו! אני שומע אותך, אתה חזק מאוד. אני לא מאמין. שיסתום. עלית עליי, עלית. עלית. אני אמצא אותך. תמשיך ככה. בדיוק אימא'לה, סלח לי פוסוס. אני בורח. זה לא בשבילי. מה יש פה? תפסת אותי! איה! מה קורה? אין לקבל רצח בפנים שלך ובנשמה שלי. אני אהרוג אותך לפני שתקום הבוקר. מה קורה שם, אה? היי! נופלים אבנים! אתה מה? מה אתה קורה פה? מה אתה מכוון אל האקדח? מה קורה פה? מה זה המקום הזה? אתה לא! מה? מי זה שם? מה קורה? אוי! שמעתי משהו. לא. אתה יודע כמה עולה מונית? מפה, אתה יודע? אני רוצה להזין מונית. מה? מונית? מונית מפה לאזור ירושלים. כדאי שתזמין אותו לשלושה. אני לא יודע, היום כל אחד מגיע עם מה שיש לו. אתה יודע, אם יש מונית לכולנו, כולנו נוכל להיכנס למונית אחת. אתה חושב שאני באתי לשם? יש לי איזה מגמדת. אני צריך שתפתור לי את החידה הזאת. בום! יריתי בך! סליחה! אני ממש מצטער. בסדר. רק תזכור את זה. לפעם הבאה שאני... תגיד לה שימסור לי דש. אני אוהב אתכם. אוהב אתכם כל כך, כמו הרוח. שמעתי שמעת נכון?
הכל נכון. אני ואתה חברים טובים. אני... קניתי. מתוקה שלי. שלום בחור צעיר. גם שלום לך אדוני. שלום לכולם. שלום לכולם. אני קניתי היום סוס, אתה יודע את זה? מזל טוב. בואי איתי, ילדה. מואה. בואי. מה קורה? את אוהבת זה... אני אוהבת אותך מואה. חזיר. בואו נלך ביחד. איי איי איי. שלום לגברת, מואה. שלום. מגגה. בואי תיכנסי. דרגתי לה, אל תן לי לגעת. בום שלום, הלוואי שתמות. איפה לא מוצאים? ביי. שבת שלום.